דף ה', תחילים בעזרת השם, דף ד' עמוד ב', שורה רביעית מלמטה, במילה נן. בירושלים, עיר הקודש, חיו באושר ושמחה זוג צעיר, כמה ילדים, מוקפים במוסדות תורה, בתי כנסיות, בתי מדרשות, גלגלה השגחה. והבעל טס לדרום אפריקה, הגיע לעיר יוהנסבורג, נפתחו עיניו, ויער את כל המקום, כי כולו משקה, כמו שנאמר על סדום, לפני שהקדוש ברוך הוא השחית את המקום. אז זה פאר והדר, איזה רווחה, אנשים חיים. איזה אחוזות, אדם אחד גר בשטח שהוא חצי רחוב כאן בארץ, אברכים, בני תורה, יש להם בריכה פרטית בבית, איזה עשירות גרים כאן, איזה איכות חיים. ויער מנוחה כי טוב, והחליט שהוא רוצה להתגורר כאן ביוהנסבורג, לעקור את מקום מגוריו, למקום הזה, שולח לאשתו, ספר לה את הרחבות והעשירות, איך הם יכולים בין לילה להפוך לאנשים שחיים באיכות חיים גבוהה. רדי אליי, אל תעמדי, מה שנאמר שמה. ר... על יוס... יוסף אמר לאביו, רדה אליי אל תעמוד, בואי פה ליוהנסבורג, יש שבר, יש עשירות כאן במקום. טוב, האישה מקבלת את ההודעה הזאת, שחשך... חשכו עיניה, חוץ לארץ, אוי ואבוי, היא רוצה את הקדושה של ארץ ישראל. והיא גם יודעת את הסוד, שכאן בארץ ישראל זה המקום שיש בו סגולה מיוחדת להצליח בתורה וביראת שמיים. היא לא רוצה שהבנים שלה יגדלו בחוץ לארץ. והיא מתעקשת להישאר בארץ ישראל. אומר כבוד קדושת האדמו"ר בעל השפע חיים מצאנז, זכותו יגן עלינו. כמו שדבריו מובאים בקונטרס, ישראל סבא. חלק י"ג עמוד ו', על המקרה הזה מדברת המשנה שפותחת את המסכת שלנו. הבעל בחוץ לארץ והאישה בארץ ישראל והיא בשום פנים ואופן לא מוכנה לרדת מארץ ישראל לגור בחוץ לארץ. ובדרך אגב המשנה מלמדת אותנו מה הסיבה שהיא לא רוצה לרדת לחוץ לארץ? אומרת המשנה, שליח שמביא גט, נאמר שהבעל מתעקש שהוא הולך לגור ביוהנסבורג, והאישה מתעקשת שהיא רוצה לגור בירושלים עיר הקודש, אז הבעל שולח לה גט, הוא חייב לתת לה את כל הזכויות, כתובה, הכל. והשליח שמביא גט, מחוץ לארץ, לארץ ישראל, חייב להוסיף. לא מספיק הוא נותן לאישה את הגט ונגמר הסיפור עם מגורשת. לא. צריך לומר, בפניי נכתב או בפניי נחתם. אני ראיתי איך כותבים את הגט, וראיתי איך העדים חותמים עליו. מה אתה מוסיף במילה הזאת? מה זה משנה אם ראית או לא ראית? אומר רבה, מכיוון שחוששים שמחר הבעל יבוא מיואנסבורג לבקר ב... בירושלים, בכותל המערבי, בעיר דוד, סיור ככה. שורשים, ילך למירון, צפת, טבריה, מעיינות ותאומות, יוצא, יוצאים בבקעה ובהר. הוא יוצא ללכת לבקר בארץ ישראל, ואז הוא רואה את גרושתו, שהיא נשואה לבעל אחר, תלמיד חכם, לו ילדים תמדי חכם יש להם ילדים תלמידי חכמים. אמר לאשתו, רגע, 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 הגט בכלל לא היה כשר מה ששלחתי לך. את יודעת מאיפה הבאתי את הגט? מההשפעה של סופר הגיטין. הגט שקיבלת הוא מזויף. החתימות ש... שהעדים חתמו זה חתימות מזויפות. והיא מסתכלת עליו, מה חתימות מזויפות? מה זאת אומרת? מה, השמות שכתובים כאן זה לא שמות אמיתיים? שקר וכזב. היא לא מכירה את האנשים מיוהנסבורג, לך תוכיח. עכשיו, יכול להיות שמאוד קשה בארץ ישראל לאתר את האנשים האלה, אולי הם בכלל לא גרים ביוהנסבורג, גרים בכפרים בסביבה, לך תמצא את העדים. זה מאוד מסובך. לא כל כך הרבה מגיעים משם לארץ ישראל. ולא יהיה כל כך קל להוכיח שהעדים שחתומים כאן זה לא חתימות מזויפות. לכן תקנו שאותו... שליח שמביא את הגט אומר בפניי נכתב ובפניי נכתם והוא מקיים את הגט אם הבעל יבוא לטייל בארץ ישראל והוא יגיד לגרושתו שהגט הזה החתימות מזויפות הוא לא יהיה נאמן כי השליח כבר אמר בפניי נכתב ובפניי נכתם רבא מסכים עם ההסבר הזה כמו שאמרנו בדף ד' עמוד ב' רק הוא מוסיף טעם נוסף יש סיבה נוספת למה השליח אומר בפניי נכתב ובפניי נחתם. אולי הבעל יאמר משהו אחר. החתימות האלה חתימות נכונות, ודאי הם אנשים מאוד יקרים שם ביוהנסבורג, אלה העדים, עדים נפלאים מאוד, אבל את יודעת מאיפה הבאתי להם את השטר של הגט? את יודעת מאיפה הבאתי את זה? הסופר שם, מישהו הזמין אצלו גט, ובסוף הוא התחרט. אז אמרתי לו, תראה, השם שלך זה בדיוק כמו השם שלי. השם של אשתך זה בדיוק מה השם של אשתי, אני אשתמש עם הגט הזה, אני אחסוך את הכמה פרוטות של כתיבת הגט וזה הגט שנתתי לך. עכשיו, אנחנו שם בחוץ לארץ, בורים ועמי הארץ, לא ידענו שהגט צריך להיכתב לשמה של האישה שבשבילה נותנים את הגט. חשבנו שאפשר להשתמש עם איזשהו טופס שכותבים, זה לא משנה. העיקר עוד כתוב השמות הנכונים, נגמר הסיפור. לא ידענו שצריכים שכתיבת הגט תהיה לשם אותה אישה שמקבלת את הגט, ואם כן הגט הזה פסול. לכן אומר רבא, השליח שמביא את הגט, אומר, בפניי נכתב, בפניי נחתם, זה היה לשמה. אל תאמר דברים לא נכונים, שהגט הזה, הבאת אותו מההשפעה. זה לא נכון, אני ראיתי איך כתבו את זה, כתבו את זה לשמה. אומר הרבי בעל השפע חיים, זכותו יגן עלינו. שזה בדיוק הסיבה למה האישה לא רוצה ללכת אחרי בעלה לחוץ לארץ. כיוון בני חוץ לארץ לאו בני תורה נינהו. עד שאין בקיאים אפילו בכתיבת הגט לשמה. דעו מהתורה, אפילו בדברים מהתורה הם לא בקיאים, כמו שרש"י כותב בדף ב עמוד ב למעלה. ולזה, מוסיף הרבי, איננה רוצה לגור שם בחוץ לארץ, היא לא רוצה שיהפכו בניה לבורים כאלה, ולכן נשארת היא בארץ ישראל, והיא צודקת, לכן מוכרח לשלוח לגט ולתת לה את כל הזכויות של הכתובה. זה היה עד כאן דבריו של האדמו"ר בעל השפע חיים, זכותו יגן עלינו. אבל עדיין, אנחנו יודעים שביוהנסבורג יש הרבה תלמידי חכמים, ולא רק שם, בהרבה קהילות בחוץ לארץ יש תלמידי חכמים מופלגים, בני תורה, בני עלייה. התורה נמצאת היום ברוב כבודה והדרה, בכל תפוצות ישראל. אז אם כן, אולי היום האישה לא צודקת בזה שהיא מתעקשת לגור בארץ ישראל. אז כדי לבדוק את הנושא הזה, נתקדם בהמשך דברי הגמרא. הגמרא כאן מביאה קושייה על דבריו של רבא, שאומר שיש טעם נוסף למה השליח אומר בפניי נכתב ובפניי נחתם, כי בני חוץ לארץ לא בקיאים. שכתיבת הגט צריכה להיות לשמה של האישה שמתגרשת. מקשה הגמרא בדף ט' תנן, שהרי למדנו במשנה בתחילת המסכת ששליח המביא גט ממדינת הים צריך שיאמר בפניי נכתב ובפניי נחתם. בשביל זה צריך שיהיה לו פה לומר, שיהיה לו כוח הדיבור לומר. אבל המביא גט ממדינת הים ואינו יכול לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם אז אם יש עליו עדים שחתומים על הגט, יתקיים השטר בחותמיו. זאת אומרת, אתה הולך ומביא את העדים שחתמו, אם הם מעידים שבאמת זה החתימה שלהם, הגט הזה יהיה כשר, אף על פי שהשליח לא אומר בפניי נכתב ובפניי נכתם. ואבינן בא, שם בדף ט' בתחילת הגמרא, הקשינו, מה הווינו יכול לומר? מה קרה לו שהוא לא, לא יכול לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם? אם תאמר שהוא תמיד היה... היה אילם חרש, אילם אבי אילם חרש, שאינו שומע ואינו מדבר, חרש הכוונה שהוא גם אילם. והוא היה שליח להביא את הגט, ומכיוון שהוא אילם, הוא לא יכול לומר בפניי נכתב ובפניי נכתב. אם כן, וכי חרש בר עיתוי הוא, וכי חרש שאינו שומע ואינו מדבר, כשר להיות שליח להביא גט, ואתנ"ן, הרי בדף כ"ג, המשנה אומרת, הכל כשרים להיות השלוחים של הבעל להביא את הגט לאישה, חוץ מחירש, או שותה, או קטן. מחירש כזה שהוא אינו שומע ואינו מדבר, אינו בר דעת, ולכן הוא אינו בן שליחות. אז אי אפשר להעמיד את המשנה שהסיבה שהוא לא יכול לומר בפניי נחתם ובפניי נחתם, כי הוא היה חירש מאז ומעולם. אמר רבי יוסף, האחה, כאן במשנה, במאי עסקינן, באיזה מקרה מדובר? כגון שהשליח נתנו לאישה את הגט, כשהוא עדיין היה פיקח בר דעת, והוא היה יכול לדבר, היה יכול לשמוע. ולא הספיק לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם, עד שהשם ישמרנו הוא נתחרש. ולכן הוא לא יכול לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם. אז זו אומרת המשנה, שיקחו את העדים שחתומים על השטר, והם, על פיהם, ברגע שהם יאמרו שזה חתימות נכונות, הגט הזה יהיה כשר. מכל מקום אנחנו רואים שהסיבה ש... אומרים בפניי נכתב, בפניי נכתב, זה כדי להוכיח שהחתימות לא מזויפות. איך אתה רואה את זה? כי אם הוא לא יכול לומר בפניי נכתב, בפניי נכתב, אתה בודק שהחתימות לא מזויפות על ידי העדים שחתומים על השטר, שהם בעצמם אומרים שזה לא מזויף. אז לפי דעתו של רבא שאומר שזה הסיבה שאומרים בפניי נכתב ובפניי נכתם, ניחא, מובן, למה מועיל? אם השליח לא אומר, אז העדים אומרים שהחתימות שלהם אינן מזויפות. אבל לפי דעתו של רבא שצריך גם ס לאמירה הזאת של השליח בפני נכתב ובפני נכתם שהוא יעיד שהגט נכתב לשם אותה אישה לא יועיל אם כן שהעדים יעידו שהחתימות לא מזויפות כי אולי באמת החתימות לא מזויפות אבל השטר לא נכתב לשמה אז אם כן קשיא, רצת הגמרא, חבימה עסקינן לאחר שלמדו חוץ לארץ כבר הפכו להיות כן בני תורה הם למדו שצריכים לכתוב ולחתום את הגט לשמה כל החשש הוא רק על הערעור, שמא הבעל יטען שהחתימות מזויפות, ולכן מועיל הקיום שהעדים מעידים שהחתימות האלה הן חתימות טובות, או שאחרים מעידים שהחתימות האלה הן באמת של העדים, וזה חתימות טובות. שואלת הגמרא, יא אחי, מדובר פה שהבני חוץ לארץ למדו, כבר בני תורה, והם יודעים בפ... ש... שה... שהגט צריך להיות כתוב לשמה של האישה, אז אם כן... גם אם השליח יכול לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם, נמי, הוא לא יצטרך לומר את זה אם העדים עצמם יכולים להעיד שזה כתב ידם וזה חתימות כשרות. גם אם הוא יכול לומר, הוא לא יצטרך. כי כל הסיבה שהם צריכים לומר, כל הסיבה שהשליח צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם, במקרה כזה שבני חוץ לארץ כבר למדו שצריכים לכתוב לשמה את הגט, נשאר הטעם. שחוששים לזה שהחת... שהבעל יאמר שחתימות מזויפות. אז אם כן, מה צריך שהשליח יאמר בפניי נכתב ובפניי נכתם? אם יש לך את העדים עצמם שיעידו שהחתימות הן לא מזויפות, זה יספיק. עונה הגמרא, בכל זאת נשארה התקנה שהשליח אומר בפניי נכתב ובפניי נכתם, גם אם יש לך את העדים שיכולים להעיד על החתימות שהן לא מזויפות. גזירה, שמא יחזור דבר לקלקולו, ובני חוץ לארץ יחזרו לא להיות בקיאים בזה שצריכים שהגט יהיה כתוב לשמה. לכן גם בזמן שהם למדו, חכמים לא ביטלו את תקנתם והשליח צריך לומר בפני נכתב ובפני נכתם כדי שיתברר לא, לא, לנצח שזה נכתב ונכתם לש, לשמה של אותה אישה שמקבלת את הגט. בכל מקום יש לנו כאן תשובה לשאלה שהעלינו ש... בדברי הפתיחה שהאיר את עינינו כבוד קדושת האדמו"ר מצאן, זכותו יגן עלינו, בעל השפע חיים, שבני חוץ לארץ, כאלה בורים, שלא בקיאים אפילו בדבר תורה, שצריכים לכתוב את הגט לשמה. נו, והיום אתה רואה בני חוץ לארץ שהם תלמידי חכמים גדולים? אז אולי באמת היום זה ישתנה, ואולי באמת היום, אישה שרוצה, בנים תלמידי חכמים, המקום שלה זה אולי בחוץ לארץ. כאן הגמרא אומרת לנו, שבחוץ לארץ יש תמיד חשש שיחזור הדבר לקלקולו. ההבטחה הגדולה שהתורה תישאר תמיד ולא תשתכח, נראה כאן מדברי הגמרא שזה בארץ ישראל. בארץ ישראל אין את החשש שאנשים לא ידעו שהגט נכתב לשמה, כי בארץ ישראל מציון תצא תורה, כך נראה מדברי הגמרא. מכל מקום, אי הכי, אם אתה גוזר שם יחזור הדבר לקלקולו ואנשים ישכחו שם בחוץ לארץ שצריך לכתוב את הגט לשמה. וזה הסיבה שהשליח צריך להישאר, צריך ש... שתישאר התקנה שהשליח צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם. אז גם אם הוא אינו יכול לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם, כמו במקרה שאנחנו דיברנו שהוא נהיה חירש אחרי שהוא נתן את הגט, נמי לא יועיל שהעדים החתומים על הגט יקיימו את חתימותיהם? כי הרי לא עקרו את התקנה שצריכים להעיד שנכתב ונכתם לשמה. אז אם כן, אותו חירש לא יוכל להסתמך על העדות שהעדים מעידים שהחתימות נכונות ולא מזויפות. אנחנו נצטרך שהוא יאמר בפניי נכתב ובפניי נכתם כדי שהוא יעיד שזה נכתב לשמה ונכתם לשמה. למה כאן חכמים התירו שהגט יהיה כשר בלי העדות הזאת שזה נכתב ונכתם לשמה? מתרצת הגמרא כי <laughs> מקרה כזה שהוא היה פיקח כשהוא נתן את הגט ונתחרש אחר כך לפני שהספיק לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם זה דבר לא שכיח מילתא דלא שכיחא על דבר לא שכיח חכמים לא גזרו מילתא דלא שכיחא לא גזרו ברבנן לכן במקרה הזה גם אם הוא לא אומר בפניי נכתב או בפניי נחתם וגם כשהתקנה עדיין עומדת שהוא צריך לומר את זה גם בגלל שהוא מעיד על ידי זה שזה נכתב ונחתם לשמה אז זו רק גזירה של חכמים שמחזור הדבר לקלקולו שבני חוץ הארץ ישכחו שצריך שזה ייכתב לשמה, ובמקרה נדיר כזה שהוא לא שכיח, על זה הם לא גזרו. שואלת את הגמרא, אז אתה בא ולוקח אותנו למושג חדש, שחכמים לא גזרו במקרה שהוא לא שכיח. אז יש לי שאלה מאוד מאוד מעניינת, מאוד מעניינת. והמקרה של אישה, שהמקרה ההוא דלא שכיחה, לא שכיח המקרה שנאמר במשנה ותנן, האישה עצמה מביאה את גיתה. יש הלכה שאומרת שבעל יכול לומר לאשתו, קחי את הגט, אבל את לא מגורשת, את לא מגורשת. קחי את הגט הזה לבית דין בעיר אחרת, ותתני את זה להם, שהם יהיו השליחים שלי לתת לך את הגט, ורק אז תהיי מגורשת. פלאי פלאים, בעל כזה מעניין. מקרה כזה מעניין, וזה ודאי מקרה לא שכיח. אז נאמר שם, הוא רוצה, רוצה שהיא תביא את זה לפני בית דין בארץ ישראל, ושם הם יגרשו אותה. אז כתוב שם, שהיא יכולה באמת להביא את גיתה מחוץ לארץ ולהתגרש בו בפני בית דין שבארץ ישראל, ובלבד שהאישה צריכה לומר, בפניי נכתב ובפניי נחתם, כמו כל שליח שמביא גט מחוץ לארץ לארץ ישראל. הרי, גם במקרה שכבר למדו בחוץ לארץ שצריך לכתוב ולחתום את הגט לשמה, צריכים לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם ולא מועיל שהעדים שחתומים על הגט יעידו שזה חתימות כשרות ואף על פי שזה שהאישה מביאה את הגט של עצמה זה דבר לא שכיח בכל זאת צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם. מתרצת הגמרא אף על פי ששליחות כזאת שהאישה עצמה הפכה להיות השליחה של עצמה זה דבר לא שכיח עדיין קיימת התקנה שהיא צריכה לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם שחכמים לא חילקו בין סוגי השליחות, לא תחלוק בשליחות. אבל באופן שאחרי שכבר נתן לה את הגט, הוא כבר לא יכול לומר בפני נחתם, בפני נחתם, זה מקרה מיוחד. במקרה הזה לא החמירו אחרי שבני חוץ לארץ למדו שצריכים לכתוב את הגט לשמה, ולא העמידו על זה את הגזרה, השם יחזור הדבר לקלקולו, כי זה באמת דבר לא שכיח. זה לא נחשב שמחלקים בדיני שליחות, כי זה לא אופן אחר של שליחות. זה מקרה מיוחד. זה לא סוג של שליחות, זה מקרה מיוחד שהשליח פתאום לא יכול לדבר, איבד את כוח הדיבור. כי באמת, כשהוא הפך להיות שליח, הוא באמת היה צריך לומר, מפני נחתם ומפני נחתם. עד שבפועל הוא לא יכול לומר, באמת במקרה כזה חכמים לא גזרו. שואלת הגמרא היא, אם באמת יש סברה שאתה אומר שהאישה שמביאה את הגט של עצמה, היא שליחה להביא את, שגט, שליחה להביא את הגט של עצמה לפני בית דין שבארץ ישראל, אתה אומר שאף על פי שזה לא שכיח, לא חילקו חכמים בדיני שליחות והיא צריכה לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם. זאת אומרת שבכל מקרה של שליחות צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם. אז גם במקרה שהבעל בעצמו מביא את הגט ממדינת הים, נמי, הוא גם יצטרך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם כדי שלא לחלק בין אלה שמביאים את הגט. כמו שלא חילקנו בין אלה שהם נשלחו להביא את הגט. הלמה, למה טניה ברייתא שכותבת, אם הוא עצמו שהביא את גיתו מחוץ לארץ לג אין צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתב. תגיד שכל אלה שמביאים, לא כל השליחים רק, כל מי שמביא גט מחוץ לארץ לארץ צריך להביא, צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתב כדי לא לחלק בין סוגי המביאים. כמו שאתה אומר שכל השליחים צריכים לומר כדי שלא יחלקו בין סוגי השליחים. תרצת הגמרא, כשהבעל בעצמו מביא את הגט, מההתחלה לא שייכת התקנה לומר בפניי נכתב ובפניי נכתב. כי כל הטעם, טם מה יאמר רבנן שמי שמביא גט מחוץ לארץ צריך לומר ובפניי נכתב, דילמא בעל, אולי יבוא מחר הבעל, מערער, והוא יערער ויאמר שהגט נכתב שלא לשמה, או שהחתימות מזויפות, ופסילי לגט, אבל כשהוא בעצמו מביא את הגט, ההשתה מנקת נקית לבידי, הוא מביא את הגט בידיים לגרש אותה, והרורי כמערער עלי, וכי יש לחשוש שהוא יערער על הגט הזה, אין כזה חשש. לכן כאן כולם מודים שהוא לא צריך לומר, בפניי נכתב, ובפניי נכתב. אם כן, עדיין אפשר להעמיד, כמו דעתו של רבא, שיש שני סיבות למה שליח שמביא גט מחוץ לארץ, לארץ ישראל, אומר בפניי נכתב ובפניי נחתם. גם כדי שהבעל לא יוכל אחר כך לטעון שהחתימות מזויפות, וגם כדי שהבעל לא יוכל לטעון אחר כך שהשטר גט נכתב שלא לשם אותה אישה שאותה הוא מגרש. אבל מביאה הגמרא קושייה אחרת על דבריו של רבא. תשמע. דבאמיני שמואל מרב הונא. שמואל שאל שאלה לפני רב הונא, וזה טורף השאלה. המשנה אומרת ששליח יחיד שמביא גט מחוץ לארץ לארץ ישראל צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם. מה יש שניים שהביאו גט ממדינת הים? האם גם הם צריכים שיאמרו בפנינו נכתב ובפנינו נחתם או אין צריכים? אבונה אמר, השיב, אמר לי, אין צריכים. למה? כי בעצם פה שני העדים האלה מעידים שהיא מגורשת ואם כן, או מה אילו יאמרו בפנינו גרשה אנחנו ראינו איך הבעל נתן את הגט הזה לאיש... לאישה או לשליח מלא מהימנה וכי הם לא היו נאמנים ודאי שהם נאמנים לומר שהאישה התגרשה וכמו שהם נאמנים לומר שהיא התגרשה אז ככה גם כשהם מביאים את הגט כעת לאישה ואם אומרים שהם עושים את זה בשליחות הבעל, זה כמו שהם מעידים שהבעל מסר להם את הגט הזה לגרש אותה עם הגט הזה ושהיא מגורשת. אז הבעל לא יוכל אחר כך לבוא ולערער שהגט מזויף, כי הרי יש שני עדים שהוא מסר את הגט הזה. לא יכול להיות שאתה מוסר גט שהוא מזויף. אדם שנותן גט בדרך כלל דואג שהחתימות יהיו חתימות כשרות, ואם הם מעידים שהוא נתן להם את הגט, הוא לא יהיה נאמן אחר כך לומר שהחתימות שם מזויפות. אם כן, אומר רב הונא, כאן העדים בעצם אומרים שהחתימות לא מזויפות, לכן הם לא צריכים לומר בפניי נכתב או בפניי נחתם. עצם זה שהם אומרים שהבעל נתן להם את הגט הזה, זה כאילו הם אומרים שהחתימות לא מזויפות. <laughs> אבל נשאלת השאלה, זה טוב לפי רבא, ניחא, שאומר שכל הסיבה שבדרך כלל שליח אומר בפניי נכתב או בפניי נחתם זה כדי לחזק ולוודא שהחתימות לא מזויפות. אבל לפי דעתו של רבא שמוסיף טעם נוסף, שזה כדי לוודא שהגט נכתב לשמה, קשיא, כי אם אתה לא יכול לומר בפניי נכתב, אז אולי זה נכתב שלא לשמה? מה זה מועיל שהבעל נתן לך את השטר? נכון שיש לנו כאן עדות, ואנחנו מאמינים לעדות הזאת, שהבעל נתן את הגט, והחתימות לא מזויפות, אבל עדיין, מכיוון שהם לא ראו איך נכתב הגט, אולי הוא באמת נכתב שלא לשמה, כי הרי באמת הם בני חוץ לארץ בקיאים בלשמה. אז כשהבעל נתן... את הגט, יכול להיות שהוא מצידו, היה בטוח שהגט כשר כי הוא בעצמו לא ידע בכלל שצריך לכתוב את זה לשמה. מתרצת הגמרא, באמת, על מקרה כזה שייתכן שה... שהבעל לא יודע שצריך לכתוב לשמה, לא הייתה השאלה של שמואל. אלא אחת במה עסקינן, כאן השאלה של שמואל הייתה לאחר שבני מדינת הים למדו שצריך לכתוב את גט האישה לשמה. אז השאלה היא, האם שניים שמביאים גט צריכים עדיין לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם? ורבונה אמר שהם לא צריכים לומר. למה? כי אין את הבעיה של לשמה, כי הם בקיאים לכתוב לשמה. מה תאמר? אולי החתימות מזויפות? זה אין חשש, כי הם שניהם מעידים שהבעל נתן להם את הגט, ואם הוא עצמו נתן את הגט ויש על זה עדות, מוכרח שהוא בדק שהחתימות לא מזויפות. שואלת הגמרא, יא יחי... אם מדובר פה אחרי שבני חוץ לארץ למדו שגט כותבים לשמה, למה רק אם שניים מביאים גט הם אינם אומרים בפניי נכתב ובפניי נחתם? גם אם עד אחד, שליח אחד, נמי, שמביא את הגט, לא יצטרך לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם? ואם תשאל רגע, אבל אולי זה מזויף. מדובר פה במקום כזה שאין חשש זיוף. למה? כי גם אם הבעל יאמר שזה מזויף, אנחנו נוכל בקלות לאתר ולמצוא את העדים. למשל, שהוא מביא את הגט באותה מדינה, שעדים מצויים לקיים את הגט. מכל מקום, אחרי שלמדו בני חוץ לארץ שצריך לכתוב את הגט לשמה, אז גם אדם אחד שיביא את הגט לא יצטרך לומר בפניי נכתב או בפניי נכתם, כי לא נחשוש שמא הגט נכתב שלא לשמה, ומדבריו של רב אונא נראה, שהוא מדבר דווקא על שניים, רק הם אינם צריכים לומר בפניי נכתב או בפניי נכתם. מתרץ את הגמרא. באחד, בשליח אחד שמביא גט, לא ביטלו חכמים את התקנה, והם השאירו שהשליח יצטרך לומר בפניי נכתב, בפניי נכתב, גזירה שמה יחזור דבר לקלקולו. אולי יחזרו וישכחו בני חוץ לארץ שצריכים לכתוב את הגט לשמה. שואלת הגמראי, אחי, אם התקנה נשארה, שחוששים שמה יחזור הדבר לקלקולו, אז גם כשהגט מובא ביתרי על ידי שני שלוחים, נמי, גם נשאיר את התקנה שהייתה בזמן שלא היו בני חוץ הארץ בקיאים שצריך לכתוב את הגט לשמה. למה רב הונא אמר ששניים אינם צריכים לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם. אתה <תרס> רואה את חכמים בסך הכל תיקנו שיאמרו בפניי נכתב ובפניי נחתם כי אולי יחזור הדבר לקלקולו. זו תקנה של חכמים. חכמים תיקנו רק במקרים שכיחים. דבר לא שכיח לא תיקנו חכמים. וביתרי דמאי תוגי שניים שהם שלוחים להביא גט אישה מילתא דלא שכיחא אז דבר לא שכיח, ומילתא דלא שכיחא על דבר לא שכיח לא גזרו ברבנן. אין על זה את הגזירה, השם יחזור הדבר לקלקולו, ולכן הם אינם צריכים לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם. שואלת הגמרא, והאישה שמביאה את הגט של עצמה בשליחות לבית דין שבארץ ישראל, כדי שהם ייתנו לה את הגט, כמו שדיברנו מקודם, דלא שכיחא זה בוודאי דבר לא שכיח, ובכל זאת תנן, האישה עצמה מביאה את גיתה להתגרש ממקום אחר, ובלבד שהיא עצמה צריכה לומר, בפניי נכתב ובפניי נחתם, אף על פי שכבר למדו בני חוץ לארץ שצריכים לכתוב לשמה, ותיקנו את התקנה שבכל זאת יאמרו כי אולי זה ישתכח. חכמים עדיין השאירו שאפילו במקרה לא שכיח שאישה מביאה את הגט של עצמה, תאמר בפניי נחתם ובפניי נחתם. ואפילו במקום כזה, שאין חשש הבעל יטען שהחתימות מזויפות, בכל זאת האישה צריכה לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם. אז אם כן, רואים שאפילו בדבר שהוא לא שכיח, בכל זאת תיקנו חכמים, נתרץ את הגמרא. יש הבדל בין שליחות, שכל סוגי השליחויות חכמים תקנו, שיאמרו בפניי נכתב ובפניי נחתם, שלא תחלוק בשליחות, לבין כששני שלוחים מגיעים יחד, שזה זה לא סוג שליחות, אלא זה שניים. ששניים י... יביאו את הגט ביחד, זה כבר דבר בפני עצמו, זה דבר לא מצוי, ועל זה לא השאירו את התקנה לומר בפני בפניי נכתב ובפניי נכתב. לא גוזרים שני שלוחים עד תשליח אחד. כשהאישה מביאה את הגט של עצמה, אמנם זה סוג שליחות לא שכיחה. אבל מכיוון שזה שליח אחד, זה נכלל עדיין בסוגי השליחויות שלא חילקו בהם חכמים. אבל שני שליחים זה דבר לא שכיח וזה גם, זה גם לא סוג של שליחות, זה פשוט מקרה אחר של שני שליחים, וזה באמת חכמים לא גזרו. שואלת הגמרא היא, אחי, אם זה באמת נכון שבשליח יחיד לא חילקו חכמים בין סוגי שליחים, בעל נמי, גם אם הבעל מביא את הגט לאשתו מחוץ לארץ, יצטרך לומר, בפניי נכתב ובפניי נכתב. ולמה, למה טניה, למה ברייתא אומרת, הוא עצמו, שהביא את גיתו מחוץ לארץ, לגרש את אשתו בארץ ישראל, אינו צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם. מתרצת הגמרא, תממי, מה הסיבה שאמרו רבנן, ששליח שמביא גט מחוץ לארץ, צריך לומר, בפניי נכתב, בפניי נכתם, בשביל מה אתה צריך להגיד את זה? חושבים, אולי מחר יבוא הבעל ויאמר, זה מזויף, הוא יאמר שזה נכתב לא לשמה. דילמאתי בעל מערער ופסילי, אבל כשהבעל עצמו מ� אין את התקנה הזאת, כי אשתא, כעת, הוא בעצמו מביא את הגט הזה לגרש אותה, מנקת נקית לביעדי. וכי ערורק המערער עליה, יש חשש שהוא יבוא לערער? ודאי שלא. מביאה הגמרא קושייה נוספת על דבריו של רבא, מדבר, מדברי הברייתא, תשמע, שליח המביא גט ממדינת הים, ונתנו לאישה. הוא צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתב, אבל הוא לא אמר לה לא, בפניי נכתב ובפניי נכתב. אם הגט נתקיים על ידי עדים שמכירים בחותמיו או שהעדים שחתמו בעצמם מעידים שזו החתימה שלהם וזה לא מזויף או שבאים אחרים ומעידים כן זה הכתב של העדים וזה לא מזויף קשר ואם לא מוצאים עדים לקיים את החתימות של העדים שעל הגט הוא יהיה פסול הווי אמור מעתה לא הוצרכו לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם כדי להחמיר עליה שלא תוכל להתגרש בלי זה אלא להקל עליה, שגם אם אי אפשר לקיים את החתימות של העדים, יוכלו להכשיר את הגט על ידי השליח שמעיד בפניי נכתב. אז לפי דעתו של רבא שסובר שהתקנה היא כדי שהבעל לא יוכל לטעון שהגט מזויף, ואז לא יהיו לך עדים שיאמרו שזה לא מזויף, לכן תקנו שהשליח יאמר בפניי נכתב ובפניי נחתם. ואז הוא, יהיה... הוא בעצם ממול הבעל. הבעל אומר זה מזויף, השליח אומר זה לא מזויף, והשליח יהיה נאמן. אז מובן, ניחא. שבאמת האמירה של "לפניי נכתב ובפניי נכתב" זה להקל עליה. אלא לפי דעתו של רבא. שהסיבה למה צריך השליח לומר "בפניי נכתב ובפניי נכתב" זה גם בגלל הטעם שאולי הבעל יאמר שהגט הזה נכתב שלא לשמה. קשיא, מה מועיל שהעדים אומרים כן, זה חתימות נכונות? מה זה מועיל? אבל אולי הגט הזה נכתב שלא לשמה. תרצת הגמרא אחת במאי עסקינן, הברית הזאת נאמר לאחר שבני חוץ לארץ למדו שצריכים לכתוב את הגט לשמה וכל החשש שנשאר זה רק, אולי הבעל יערער, שהחתימות מזויפות. לכן הגט כאן כשר כשמקיימים את החתימות. שואלת הגמרא, ואמרת שאחרי שלמדו בני חוץ לארץ שצריכים לכתוב את הגט לשמה, עדיין חכמים השאירו את התקנה שלהם שהשלח צריך לומר בפניי נחתר ובפניי נחתם, שמא ישכחו שוב בני חוץ לארץ. את ההלכה הזאת, גזירה שמאחזור הדבר לקלקולו. ואם כן עדיין קשה, איך... מועיל שהשליח מביא את הגט בלי שהוא אומר בפניי נכתב ובפניי נכתם? מה מועיל שהעדים מעידים שהחתימות כשרות, אבל אולי השטר לא נכתב? לשמה? תרצת הגמראה. מה שהברייתא אומרת, שגם אם השליח לא אומר בפניי נכתב ובפניי נכתם, אם העדים מעידים שהחתימות כשרות, אז אה, זה כשר? זה רק בדיעבד. אם היא תרצה עכשיו להתחתן על סמך הגט הזה, לא ניתן לה, אבל כשכבר נישאת, לא יחמירו בתקנה עד כדי כך שהגט יהיה פסול. אלא, בדיעבד, הגט הזה יהיה כשר. שואלת הגמראי, האחי, אם הברייתא שמתירה את הגט בקיום שהעדים מקיימים את החתימות שהן אינן מזויפות, אף על פי ששילח לא אמר בפניי נכתב ובפניי נכתם. זה מדובר דווקא בדיעבד שהיא נישאת ולכן מקלים. אם כן, יא אחי, למה הברייתא אומרת שהסיבה שמקלים, הווי, לא הוצרכו לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם להחמיר עליה. התקנה שתקנו לומר בפניי נכתב ובפניי ובפני נכתם זה לא בשביל להחמיר עליה אלא בשביל להקל עליה. הרי כאן אתה בעצם אומר שהסיבה שתיקנו לומר בפני נכתב ובפני נכתם זה כן להחמיר עליה, שלא תנסה בלי זה, גם אם העדים מקיימים את החתימות. כי גם אחרי שבני חוץ לארץ למדו שצריך לכתוב את הגט לשמה, עדיין נשארה התקנה לומר בפני נכתב ובפני נכתם. למה? בגלל הסיבה הזאת, שאולי יחזור הדבר לקלקולו שבני חוץ לארץ ישכחו שצריך שהגט ייכתב לשמה. ובשביל הסיבה של לשמה, שנוודא שהגט נכתב לשמה, לכן השליח אומר בפני נכתב ובפני נכתב, ורק משום דניסת בדיעבד, הוא דהקלו עליה. אם כן זה לא, אם זה הסיבה, אז זה לא מתאים עם הלשון של הברייתא. נתרץ את הגמרא. באמת מה שהברייתא אומרת שבדיעבד הגט כשר, אף על פי ששליח לא אמר בפני נכתב ובפני נכתם, אם יש עדים כמובן שקיימו את החתימות. מדובר דווקא כשהיא כבר נישאת בדיעבד על סמך הגט הזה. ואחי כאמר זה הכוונה של הברייתא. למה הברייתא לא אומרת שהסיבה שבדיעבד זה כאשר שהיא כבר נישאת, אלא כי כל מה שתקנו לומר בפני נכתב ובפני נכתם זה להקל עליה ולא בשביל להחמיר עליה. ככה מתכוונת הברייתא לומר. גם אם היא נישאת, וכי תמה להחמיר עליה אפילו בדיעבד, ולפקה נוציא אותה מנישואין כיוון שהשליח לא אמר בפניי נכתב ובפניי נכתב. על זה אומרת הבריתא, הווי, לא הוצרכו לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם, במקרה שכבר בני חוץ הארץ יודעים שצריך לכתוב לשמה. זה לא נאמר להחמיר עליה, להוציא אותה אם לא אמרו לה בפניי נכתב ובפניי נכתם. אלא להקל עליה מההתחלה לפני שהיא נישאת, שלא נצטרך בכלל עדים. שיעידו שהחתימות האלה הן אינן מזויפות אבל לא יחמירו עליה שאם היא ניסית בלי התקנה הזאת בלי שהשליח יאמר בפניי נחתם ובפניי נחתם היא תצא כי הגט הזה פסול. לא. אלא בדיעבד באמת מכיוון שהטעם של אולי החתימות מזויפות אינו קיים כאן, כי יש עדים שמעידים שהחתימות לא מזויפות. והטעם שאולי הגט לא נכתב לשמה, גם כן לא קיים כאן. כי מדובר שבני חוץ עוד פקיעים בלשמה, רק מה? יש תקנה, אולי יחזור הדבר לקלקולו, שצריך לומר בכל זאת בפניי נכתב ובפני נכתם. זה נאמר להקל עליה, ולכן בדיעבד כאן, כשהיא כבר נישאת על פי הגט הזה, היא לא תצא. ולמה באמת לא? כי טעם אמיי. למה חכמים אמרו שהשליח אמור בפניי נכתב ובפניי נכתם? דילמא תיבל מערער, אולי מחר יבוא הבעל ויערער ויאמר שהגט הזה נכתב ונחתם שלא לשמה ועל ידי זה פסיל לפסול את הגט. לכן לכתחילה אומרים לה אל תנסים גט כזה שלא נאמר עליו בפניי נכתב ובפניי נכתם. כי אולי הבעל יבוא לערער שזה לא נכתב לשמה. אבל אשתא שהיא כבר נישאת, אל תחמיר עליה שהיא תצא כי הרי בפועל הבעל לא כמערער. הוא לא בא לומר שזה לא נכתב לשמה. הנה נקום ונערער עליה? אנחנו נבוא ונערער על ההשטר הזה שנכתב של אנחנו לא, אין סיבה שאנחנו נערער כי בני חוץ לארץ בזמן הזה בקיאים בכתיבת לשמה ועד שהבא לא יבוא ויאמר שזה נחשב שלא לשמה אנחנו לא צריכים להיות אלה שמערערים על הגט הזה. מביאה הגמרא שהוויכוח הזה בין רבא לבין רבה מה הסיבה שהשליח אומר בפני נחתם ובפני נחתם זה באותו פלוגתא דרבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי שאחד מהם אמר שהטעם לפי שבני חוץ לארץ הם בקיאים בהלכה שצריך לכתוב ולחתום את הגט לשמה של אותה אישה. ואחד מהם אמר שהטעם הוא לפי שאין עדים מצויים בארץ ישראל לקיים את הגט. אם הבעל יבוא לערער ולומר שזה גט מזוי... שהחתימות מזויפות. כי אם הוא יבוא ויטען את זה, איפה תמצא את העדים מחוץ לארץ שיבואו להעיד שהחתימות האלה הם כשרות? מי אמר את הטעם של לשמה ומי אמר את הטעם של קיום? לא מפורש בוויכוח כאן בין רבי יוחנן לבין רבי יהושע בן לוי. אומרת הגמרא, תסתיים, תתברר, זה רבי יהושע בן לוי. הוא דאמר שהסיבה שהשליח אומר בפני נכתב ובפני נכתב זה לפי שהם בקיאים לשמה. מהסיפור שהיה, רבי שמעון בר אבא הביא גט, הייתי גיטה, מחוץ לארץ, לקמי די רבי יהושע בן לוי. הביא את זה לפני רבי יהושע בן לוי. ושאל אותו, אמר לי, צריך נא למימר, האם אני צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם, או לא? אמר לי רבי יהושע בן נביא, לא צריכת, לא, אתה לא צריך לומר, כי לא אמרו חכמים שמי שמביא גט מחוץ לארץ צריך לומר, בפניי נכתב ובפניי נכתם, אלא בדורות הראשונים, שבני חוץ לארץ אין בקיאים בזה שהגט צריך להיכתב לשמה. אבל בדורות האחרונים, דבקיאים בני חוץ לארץ בזה שצריך. לכתוב את הגט לשמה, לא צריכים לומר בפני נכתב ובפני נכתם. תתברר, תסתיים, שרבי יהושע בן לוי סובר שהטעם של התקנה, שהשליח אומר בפני נכתב ובפני נכתם, מפני שהם בני חוץ לארץ תקיעים בלשמה. ואם כן, רבי יוחנן, שהוא אומר את הטעם השני, הוא סובר שזה בגלל שחוששים שהבעל יאמר שהחתימות מזויפות. שואל הגמרא ותסברה, וכי ייתכן שרבי יהושע בן לוי אמר לאותו שליח שאין צריך לומר בפני נכתב ובפני נחתם, כי בני חוץ לארץ כבר בקיאים בזה שצריך לכתוב את הגט לשמה ואמרנו כבר שאפילו רבה שסובר שהטעם של התקנה לומר בפני נכתב ובפני נחתם, זה בגלל שבני חוץ לארץ אינם בקיאים לשמה אית ליה דה רבה הוא מסכים גם עם הטעם הזה שחושבים שהבעל יאמר שהחתימות מזויפות אלא צריכים את שני ה... אלא יש את שתי הסיבות גם בגלל ש... חוששים שהבעל יאמר שהחתימות מזויפות, וגם בגלל שהם בני חוץ-הרץ בקיאים לשמה. אז אם כן, גם היום כשבני חוץ-הרץ בקיאים עדיין, צריך לומר, בפני נחתם ובפני נחתם, בגלל הטעם שאולי הבעל יאמר שהחתימות מזויפות. ועוד, האמרינן, הרי אמרנו, אפילו אם הטעם היחיד הוא בגלל שהם בקיאים לשמה, והיום הם כן בקיאים, חוששים שמא יחזור הדבר לקלקולו. אז עדיין צריכים לומר בפני נחתם ובפני נחתם. וזה חבר יהושע בן לוי אומר לו, עזוב, היום כבר בזמננו כולם בקיאים בזה שצריך לכתוב את הגט לשמה, אתה לא צריך לומר בפני נחתם ובפני נחתם. אלא, חייבים לומר שהסיפור היה כזה. רבי שמעון בר אבא לא בא לבד להביא את הגט. אלא איני שחרינה אהבה בעדי, הוא בא ביחד עם עוד מישהו, הם היו שניהם שליחים להביא את הגט. והכלל הוא ששניים שמביאים גט לא צריכים לומר בפני נחתם ובפני נחתם. למה? כי הם עצמם מעידים שהגט הזה הוא כשר. בעצם זה שהם אומרים שהבעל הביא להם את הגט, זה אומר שהגט הזה, החתימות שלו כשרות, כי הבעל לא יביא גט עם חתימות לא כשרות. אף על פי ששליח אחד צריך לומר בפני נכתב, בפני נכתם, גם אחרי שבני חוץ לארץ יודעים שכותבים את הגט לשמה, כי חושבים שמא יחזור הדבר לקלקולו, כי זה שני שליחים יחד, שזה דבר לא שכיח, במקרה כזה לא צריך לומר בפני נכתב, בפני נכתם, כמו שכבר אמרנו. ואם כן, למה לא כתוב כאן שבאו שניים? עד לא חשיב למה שלא החשיבו את השני שבא יחד עם רבי שמעון בר אבא, משום כבודו דרבי שמעון, שזה לא כבודו של רבי שמעון להזכיר שהוא בא עם עוד אחד, שהוא פחות ממנו. מביאה הגמרא את מה? נאמרה ההלכה בבית המדרש, שליח שמביא גט מחוץ לארץ. הגיע לארץ, ואומר בפניי נכתב ובפניי נחתם. בפני כמה נותנו לה? כשהוא אומר בפני נכתב ובפני נחתם, בפני, נחתם. בפני, בפני כמה אנשים הוא צריך לומר את זה. יש ויכוח בין רבי יוחנן ורבי חנינה, אחד מהם אמר בפני שניים, כדי שיוכלו להיות עדים שהשליח אמר בפני נכתב ובפני נחתם. ואחד מהם אמר שזה צריך להיות כמו בדין, לכן זה צריך להיות לכל הפחות בפני שלושה. מי זה שסובר בפני שניים ומי זה שסובר בפני שלוש... שצריך להיות בפני שלושה? תסתיים, תתברר, רבי יוחנן הוא דאמר שמספיק בפני שניים. מהסיפור שהיה. דרבין בר רב חיסדא, פעם הביא גט מחוץ לארץ, אייטי גיטה, הוא הביא את זה לפני לקמי דרבי יוחנן. ואמר לרבי יוחנן, לך תביא את הגט הזה, זיל הב לה בפני כמה? באפי תרי בפני שניים. והם לו תאמר בפני אותם שניים, בפניי נכתב, בפניי נכתם. רואים שלפי דעתו של רבי יוחנן, מספיק להביא את זה בפני שניים. תסתיים. תתברר. ואם כן, רבי חנינא הוא זה שסובר, שצריך לתת את זה בפני שלושה. אומרת הגמרא לימה, אולי נאמר, באקא מפלגי, שהוויכוח בפני כמה צריכים לתת את הגט ה... בפני כמה צריכים לומר בפני נכתב ובפני נכתם, הוויכוח הזה הוא תלוי באותו ויכוח מה הטעם בכלל שצריך לומר בפני נכתב ובפני נכתם. ורבי יוחנן מנדה אמר שמספיק לתת ולומר ובפניי נחתם, ובפני נחתם בפני שניים כי הסבר שהטעם של התקנה לפי שבני חוץ לארץ הם בקיאים בזה שהגט צריך להיכתב לשמה ולכן כשהשליח בא ואומר בפני שניים שהוא ראה את הכתיבה והחתימה של הגט לשמה הם יוכלו להיות עדים שהשליח יעיד בפניהם שהגט הזה נכתב ונחתם לשמה ואם הבעל יבוא ויערער זה לא יועיל רבי חנין אמן דאמהר, שהשליח צריך לומר את זה בפני שלושה. הוא כסבר שתם שתקנה, לפי שבארץ ישראל אין עדים מצויים לקיים את החתימות שנחתמו בחוץ לארץ. לכן האמירה של השליח מועילה מדין שהוא מקיים את השטר בעצמו. הוא אומר, הרי כשאדם טוען על שטר שבא נגדו, החתימות מזויפות. מה עושים בשביל לקיים את החתימות? מביאים עדים שמעידים שהחתימות לא מזויפות. כאן השליח הוא כמו העדים האלה, שמעיד שהחתימות לא מזויפות. אתה בא להעיד שהחתימות לא מזויפות? אתה צריך לבוא ולהעיד בפני בית דין. לכן השליח צריך לומר, בפניי נכתב ובפניי נכתב, בפני שלושה. אולי בזה באמת הוויכוח. דוחה הגמרא שאי אפשר לומר שזה הטעם של הוויכוח. ותסברה וכי ככה תהיה סבור לבאר את הוויכוח. הרי רבי יהושע בן לוי ורבי יוחנן, יש ביניהם עצמם ויכוח מה הטעם של התקנה, והוכחנו שרבי יהושע בן לוי הוא זה שסובר שטעם התקנה, כי אין בני חוץ ארץ בקיאים לשמה. זאת אומרת, רבי יהושע בן לוי אמר, לפי שהם בקיאים לשמה, מוכח שרבי יוחנן הוא זה שאמר שהטעם של התקנה, לפי שאין עדים מצויים לקיימו. ואחר כמה ויכוח הזה, בפני כמה נותנו לה, אמרנו שרבי יוחנן הוא זה שסובר שמועיד בפני שניים, ואם הטעם כי הוא כי השליח בא לקיים את החתימות, אז איך מועיל בפני שניים? צריך שיהיה שלושה? איך היא כאמר רבי יוחנן בפני שניים? הרי קיום צריך להיות בפני בית דין? זה שאלה אחת. ועוד, גם בלי זה אי אפשר לומר שהטעם למה מועיל לומר בפני שניים וכדי שהם יוכלו להעיד שהשליח אמר בפניהם שהוא ראה איך כתבו את השטר לשמה וחתמו לשמה. הרי ה... הרי אמרנו שאפילו רבה שסובר שהטעם של התקנה היא לפי שהם בני חוץ ארץ פקיעים לשמה, הוא גם מסכים שיש את הטעם השני, איתלי דרבה, שהטעם הנוסף, למה צריך השליח לומר בפני נכתב ובפני נכתב, בגלל שחוששים שהבעל יאמר שהחתימות מזויפות. זאת אומרת שגם זה שאומר טעם בגלל שהם בני חוץ ארץ פקיעים לשמה, הוא מצרף את זה לטעם שאולי הבעל יטען שהחתימות מזויפות. אז אם כן, בכל מקרה יצטרכו שלושה לקיים את החתימות. לכן מביארת הגמרא את הוויכוח בין רבי יוחנן ורבי חנינא בפני כמה נותנים את הגט, בפני שניים או שלושה, אלא הוויכוח הוא בצי, בטעם אחר. אלא את הגמרא. דקולי עלמא, גם רבי יוחנן וגם רבי חנינא שניהם מודים שכששליח אומר בפניי נכתב ובפניי נחתם, הוא גם מקיים כעת את החתימות של העדים. בעינן עדים מצויים לקיימו, הוא אומר את זה בגלל שבארץ ישראל אין עדים שיכולים לקיים את החתימות, לכן הוא עצמו מקיים כעת את החתימות. בעצם זה שאומר בפניי נכתב ובפניי נחתם. ואחא, כששליח מביא גט ואומר בפניי נכתב ובפניי נחתם, בפני כמה הוא צריך לומר? בפני שניים או שלושה? הוויכוח הוא בשאלה האם שליח נעשה עד ועד נעשה דיין כמפלגי. אם כמו שאנחנו מקלים ואומרים, תראה, השליח הזה שלחו אותך, ויגט, מחוץ לארץ-ארץ ארץ ישראל. ואתה בא ונהיה עד שהחתימות האלה הן לא מזויפות. שליח נעשה עד. אז אותו דבר, גם העד עצמו יכול להיות דיין על הקבלה של העדות שלו. אז בשביל מה צריכים עוד שלושה? קח שניים והוא יצטרף, הוא יהיה השלישי, אותו עד, אותו שליח. או שלגבי עד נעשה דיין, לעניין זה אנחנו לא מקילים, ויצטרכו שלושה דיינים. רבי יוחנן מנדה אמר שזה צריך להיות בפני שניים, כסבר, השליח עצמו נעשה עד, וכמו שהוא נעשה עד להעיד שהחתימות כשרות, ככה גם עד נעשה דיין, הוא בעצמו מקבל את העדות שלו, והוא מצטרף להיות שלישי. ורבי חנין מנדה אמר שצריך שהוא יאמר את זה בפני שלושה, כסבר אומנם השליח נעשה עד. מינו אותך שליח תביא גט מחוץ לארץ ארץ ישראל, אתה מעיד גם שהחתימות לא מזויפות, אבל להיות דיין זה כבר לא. ואין עד נעשה דיין, לכן צריכים שלושה חוץ ממנו. שואלת הגמרא והקיימה להם במסכת כתובות, בדינים שצריכים עדות רק מדרבנן, ההלכה היא דעד עצמו שמעיד, נעשה דיין, מצטרף להיות דיין כדי לקבל את העדות של עצמו, עם כל הסיבה שצריך כאן את העדות זה מדרבנן, וכאן זה הרי רק מדרבנן. אלא, מבארת הגמרא, באמת שניהם סוברים, שמעיקר הדין, מספיק שהשליח יאמר בפני שניים והוא יהיה השלישי, ויש כאן שלושה. ואחר כך הבעיה, כמפלגה בזה הוויכוח, למה יש דעה שסוברת שצריכים שלושה? יש דעה שאומרת שמספיק שניים. דמר סבר דעתו של רבי חנינא, שמחמיר לומר בפני שלושה, הוא סובר שכאן אי אפשר להקל, לסמוך, שהשליח עצמו יהיה דיין לקבלת העדות של עצמו. למה? כיוון דאישה כשרה להביא את הגט. היא יכולה להביא את הגט ולומר בפניי נחתם, ובפניי נחתם. זמנין דמייטל העיטתא. פעמים אישה היא זאת שתהיה השליח להביא את הגט של אחרת, של אישה אחרת, אפילו של עצמה. יכול להיות שהיא תביא את הגט. וסמכי עליי, ישמחו עליה שהיא תאמר בפני נחתם ובפני נחתם, כי ככה באמת הדין. היא נאמנת אינם תאמר בפני נחתם ובפני נחתם, אבל יש כלל שעד נעשה דיין נאמר דווקא באיש. אז לכן אישה תצטרך ודאי לומר בפני שלושה, רק לא ידעו להבדיל. ויכול להיות שהיא תאמר בפני שניים ובטעות יכשירו את זה. לכן החמירו שתמיד יאמרו בפני זה של הביחנינה. ורבי יוחנן אידך, הוא אומר שלא חוששים לזה. כי אישה מידע ידי, אנשים יודעים שאישה צריכה לומר בפני שלושה. ולא שם חי עלה, לא יבואו לטעות שהיא תאמר בפני שניים. ולכן, שליח רגיל, אומרים עד נעשה דיין, והוא יכול להצטרף להיות שלישי לפי רבי יוחנן. כל מקום רבי יוחנן סובר שמספיק שהשליח יאמר בפני שניים, בפני נחתם ובפני נחתם. תניא כבתי לרבי יוחנן יש ברייתה שבאמת שם נראה שמספיק לומר בפני שניים. שליח המביא גט ממדינת הים. אומרים חכמים, תאמר בפניי נכתב ובפניי נכתם. והוא נתנו לה, ולא אמר לה בפניי נכתב ובפניי נכתם. אומר רבי מאיר חומרה גדולה שהגט פסול לגמרי. ולכן הבעל יוציא. התחתנה? אפילו בדיעבד הבעל יוציא. ועד כדי כך, אם הוא לא הוציא ונולד להם בן, אבל לה תהיה ממזר. כמו אשת היא שנישאת. דברי רבי מאיר. חכמים מקלים קצת יותר ואומרים, אמנם מדי רבנן הגט פסול, אבל אין עוולת ממזר. כיצד יעשה לתקן את הדבר שהגט ניתן בלי שהשליח אמר, בפני נחתם ובפני נחתם? יתלנו הימנה, השליח ייקח בחזרה את הגט, ויחזור ויתננו לה בפני שניים, ויאמר, בפני נחתם ובפני נחתם. בכל אופן, רואים שהוא נותן את זה בפני שניים, כמו דעת רבי יוחנן. אומרת הגמרא, ורבי מאיר, מה? עד כדי כך? משום דלא אמר בפניי נכתב ובפניי נכתם יוציא והולד ממזר? הוא כעת אומר בפני, בפניי נכתב ובפניי נכתם, ואנחנו יודעים שהגט כשר, רק בגלל שבשעת הנתינה הוא לא אמר את זה, כמו התקנה של חכמים, היא נחשבת כמו אשת איש, שהיא אסורה לבעל והולד של הממזר עד כדי כך? הרי מהתורה היא באמת מגורשת. עונה הגמרא אין, כן. אף על פי שאנחנו יודעים שהגט כשר. כיוון שהתקנה של חכמים לא, התקע... לא התקיימה בגט הזה, יש לדין של אשת איש ובלד ממזר, ורבי מאיר הולך לשיטתו לטעמי דאמר רב אמנונה בשמי דאולה. אומר היה רבי מאיר, כשחכמים קבעו מטבע לשון, כמו כאן, שהשליח צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם, כל המשנה ממטבע שתראו חכמים בגיטין. הגט פסול, ואם נישאת לאחר, יוציא והבלד ממזר. אדם מתחתן, מתחתן כדת משה וישראל, כמו התקנה שתקנו חכמים. וכאן אומר רבי מאיר, אם הוא משנה ממטבע שתבעו חכמים, זה פסול אפילו בדיעבד. עד כאן דף ה'. Hey.